אז צהריים טובים, שמי זאב לוי, אני מנהל את האגף לקשרים בינלאומיים באיגוד לשכות המסחר. אנחנו עומדים לפני ארוחת צהריים, אז אנחנו ננסה לעשות את זה תמציתי וענייני ככל האפשר. יש לנו כאן נושא גדול, ולא בכדי אנחנו עומדים כאן בוועידת מיזוגים ורכישות ומדברים על סין. בשנים האחרונות אנחנו עדים לגל של חברות סיניות שמגיעות לישראל, אם זה לרכוש ולהשקיע בחברות ישראליות. והאנשים שנמצאים איתנו כאן בפאנל זה אנשים שליוו ועשו עסקאות רכישה ומיזוגים עם חברות סיניות, ויש להם הרבה מאוד ניסיון, הרבה מאוד ידע והרבה מאוד להט לעניין הזה, כי אני לא חושב שאפשר לעשות את זה בלי איזושהי תשוקה לעניין הסיני. אז אנחנו מיד נתחיל, אני רק רוצה להציג את חברי הפאנל. גידי שיינהולץ, מנכ"ל וקו-פאונדר של פגסוס טכנולוגיות שנמכרה ליפנג הסינית בעסקת מזומן ומניות בסוף 2009. זו למעשה הייתה עסקת האקוויזישן הראשונה של חברת הייטק ישראלית על ידי חברה סינית. עורך דין אברהם וול, שותף בכיר במשרד פישר באחריכן וול אוריון. עורך דין וול ייצג את ברייטפוד ברכישת תנובה ואת פוסון ברכישה שלא התממשה של הפיניקס. נמרוד אלטמן, מנכ"ל ודירקטור נטלי שירותי רפואה שנרכשה על ידי סן פאוור הסינית בעסקת מזומן 2014. ויעקב חן, כיום סמנכ"ל הכספים של דטה לגליל ולשעבר סמנכ"ל הכספים בתנובה, שם עבד על עסקת המכירה מול ברייטפוד הסינית, ולפני כן כיהן כסמנכ"ל הכספים בסלקום. אז נמרוד, אני רוצה להתחיל איתך, ולפני כן אני רוצה בעצם להציג את הפעילות של החברה לאלו מכם שלא מכירים את נטלי. אז קבוצת נטלי פועלת למעלה מ-25 שנה ומובילה בתחומה באספקת שירותי רפואה מגוונים, כגון רפואת חירום, רפואת לב, רפואה מונעת ורפואה ראשונית, בבתי המטופלים ובמוסדות שונים. בנוסף, החברה מספקת מגוון רחב של שירותים לאוכלוסייה המבוגרת, בהם שירותי סיעוד, שירותים רפואיים ושירותים משפרי איכות חיים. שירותי החברה ניתנים על ידי 8,000 עובדים, מורכבים משירותים מסורתיים כגון שירותי מוקדי חירום וטלרפואה ושירותים חדשניים, כגון ניהול חולים כרוניים וניטור התנהגותי באמצעות סנסורים חכמים. החברה משלבת טכנולוגיות מתקדמות במסגרת השירותים שמפעילה ופעילותיה הולכת ומתרחבת בשנים האחרונות בשווקים גיאוגרפיים חדשים וקהלי לקוחות חדשים. נטלי סין הוקמה בתחילת 2015 ולפעילות מחוברים כיום כמה מאות אלפי מנויים. מדובר באמת בסיפור הצלחה בולט ודי נדיר בו חברה ישראלית מצליחה בשוק הסיני בטווח זמן קצר יחסית. והייתי רוצה להתחיל איתך, העסקה בעצם נסגרה ב-2014. בוא תספר לנו קודם כל איך העסקה הזאת נשמרה בסוד, די מתחת לרדאר, ואיך זה לעבוד עם בעלי הבית החדשים. טוב, אז תודה רבה. קודם כל, איך היא נשארה בסוד? פשוט אנחנו משתדלים לדבר על דברים אחרי שאנחנו מסיימים אותם, ואחרי שכבר העסקה נסגרה, מטבע הדברים זה פחות חדשותי ופחות מעניין, אז אני מתאר לעצמי שפחות זה היה בכותרות. חלק מהתשובה שלי קשור למהות בעלי המניות שלנו. סן פאוור זה קונגלומרט סיני בינלאומי, שבסיסו בנאנג'ינג במחוז ג'אנגסו בסין. ובמסגרת הקונגלומרט יש להם למעלה מ-150 חברות, יותר מ-100,000 עובדים, חברה מאוד גדולה, נדלן, קמעונאות, מסחר, גם מסחר אלקטרוני וגם בנקים, ביטוח, והם בתחום הבריאות, ובגלל בעצם תחום הבריאות הם החליטו לרכוש את נטלי. אני חושב שההשפעה המהותית עלינו כהנהלה פה בישראל נוגעת לשניים, שלושה דברים. מפאת קוצר הזמן, אני אשתדל למקד את זה לדברים שהם קצת יותר, אולי גם יהיו פרקטיים לגופים אחרים שנמצאים במסע ומתן או שחושבים לעשות עסקים עם חברות סיניות. אז קודם כל, קבועי הזמן. קבועי הזמן מול הסינים הם ארוכים יותר, לא רק בגלל פערי הזמן והתרבות, יש משמעות אדירה לקשר האישי שנוצר עם הצד השני, ו צריך להשקיע הרבה מאוד זמן במערכת היחסים שהיא מעבר לפן המקצועי העסקי. זה קורה לא רק במהלך העסקה, גם אחרי העסקה מתחלפים אנשים, וזה מין תהליך כזה שכולם מדברים תמיד על ארוחות הערב והשתייה של הסינים, זה רק התירוץ. המטרה האמיתית זה להתחבר, וזאת לא קלישאה שאיש עסקים סיני רוצה באמת להיות חבר שלך, כי הוא מאמין שככה עושים עסקים. הנושא השני, אנחנו היינו הנהלה מקומית שלא עבדה בשווקים בינלאומיים, והיינו צריכים לעשות המון התאמות, כמובן לעבור לאנגלית, אבל אני חושב שהדבר שהכי בולט בצד הסיני
זה שהם לקחו את נושא הדיווחים לדרגת אומנות. אנחנו עבדנו תחת קרן סקאי, וצביקה היקר יושב פה בקהל, והיינו רגילים למסכת דוחות מאוד קשיחה, ולמרות זאת באו הסינים ועברנו למשטר של דוחות שהוא בסופו של דבר מאוד עוזר לנו בניהול השוטף, אבל חשוב לקחת את זה בחשבון, מדווחים ברמות של חודש, רבעון, שנה, שלוש שנים, חמש שנים, זה כל הזמן מתעדכן גם קדימה וגם בדיעבד. הנושא השלישי זה בעצם ההיבט הזה של התרבות העסקית הסינית. יש בסן פאוור, אני מניח שבכל גוף סיני גדול, תוכנית שנקראת תוכנית 100 הימים, שבעצם במסגרתה הם עושים מעין אישור קו אל התרבות של הארגון, שהיא בעצם תרבות עסקית סינית, אבל הם מקפידים להשאיר את הצביון המקומי של החברה, לא רק ישראל, יש להם השקעות בארצות הברית, באירופה, והם מקפידים כי הם אומרים שזה בסופו של דבר הערך המוסף שהם מביאים לסין, על ידי בעצם התרבות העסקית הזרה והיכולות העסקיות, והם מקפידים כל הזמן על השילוב הזה. ואני רוצה בסוף הדברים לגעת בעוד נקודה אחת חשובה. אנחנו קיבלנו הרבה עצות מסביב. אחת העצות שהתחבטנו בה הכי הרבה הייתה, האם לקחת איזשהו מנהל סיני שיהיה בתוך המנהלים, או ישראלי שחזר מסין כדי שהוא יהווה מעין ראש חץ מול בעלי המניות סן פאוור. והדילמה הייתה, מטבע הדברים, כזה אחד לא יכול להיות מאוד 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 בכיר, כי הוא גם יהיה מאוד מאוד יקר, ואם הוא מאוד יקר אז הוא ילך להיות מנכ״ל באחת החברות. ולתת לאחד שהוא לא בכיר, שיקבל את כל ההחלטות ואת כל ההבנות ואת כל מה שקורה מול בעלי המניות, לדעתנו זו טעות. זה גם הכריח אותנו להתאמץ יותר כדי להבין, ולא ללכת לפתרון הקל, ולטעות בעין בעצמנו. ואני חושב שזה אחד בסוף מהסודות, כפי שפרופסור ובר אמר, מזוג כשלעצמו הוא קשה, קל וחומר בכאלה פערי תרבות. אז אני אומר, צריך להילחם במרכאות באתגרים בעצמנו, ולא לקחת כל מיני קביים בדרך. זה לדעתי אחד מהמפתחות להצלחה. תודה נמרוד, אנחנו בהחלט נחזור אליך בנושא הזה. אני הייתי רוצה לעבור לגידי, ואני אנסה רגע להציג את פגסוס ממש בקצרה, כדי שאתה תוכל יותר להתמקד על הפן הסיני. אז פגסוס הוקמה ב-91 בידי גידי שיינלוץ, שמקל כמלכה לחברה, וצחי זלוטר. פגסוס מייצר דתים דיגיטליים בעזרת פתרונות ופיתוחים מקוריים מבוססים טכנולוגיה צבאית של מערכות לחומה אלקטרונית בתחום המעקב. תתקן. החברה פיתחה טכנולוגיה של עקיבה אולטרסונית אחר חפץ נע בסביבה קטנה, למשל שפיץ של עט, והעט הדיגיטלי זה עט שנראה כמו עט רגיל, כותב על נייר רגיל, וכל מה שנכתב אוטומטית מועבר, אוטומטית מועבר למחשב, לטאבלט או לסמארטפון. גידי, אתם בעצם, היה לכם פיתוחים ומחירות גם בשוק הריטייל, שוק קשה ותחרותי, הגעתם למחזורי מחירות, ולפני 7 שנים נרכשתם על ידי המפיץ שלכם דאז, המפיץ הציני שלכם, בעסקת מזוון המניות. תוכל לספר לנו בקצרה קצת על התהליך שהוביל למיזוג ואיך הוא השפיע על החברה מאז? ברשותך, אני אכוון, וזה בהמשך להרצאה של פרופסור יעקב ובר וגם מה שנמרוד אמר, לגבי פרמטרים שחשובים להצלחת מיזוג. אני חושב שזה יותר משמעותי כשמסתכלים על מה קורה בתהליכים האלה. בשורה התחתונה, ואני אגיע אליה בסוף, אמון זה הדבר מהותי, כמו שאני רואה אותו, כדי לגרום להצלחה של מיזוג. אבל נלך להתחלה. אנחנו מדברים פה על רכישות ומיזוגים. זה בעצם שני תהליכים נפרדים. יש את הרכישה, שאני מניח אתם אחרי זה תדברו עליה יותר, בנושא הלגלי, המשפטי, כל מה שקודם לסגירת העסקה, שאמור להיות סגור היטב בנושא, בכל תחום הסכמים שמלווים את התהליך הזה. אבל אחרי שההסכמים נחתמו, מתחיל בעצם המיזוג עצמו, והוא הבעייתי. כמו שכולכם מכירים את הסיסמה שהיא בחלקה נכונה, שאצל הסינים חתימה על הסכם זה בעצם רק התחלת המסע ומתן. יש בזה משהו מן האמת, אבל הוא נובע מהמציאות שבה הם נתקלים כאשר המיזוג התחיל. כאשר הבעלים, זה הקבוצה הרוכשת לסוך העניין חברה סינית,
וצריכים לעבוד מול חברה ישראלית. יש פערי תרבות עצומים, מרחק, שפה, מנטליות, הסיכוי לאי-הבנות הוא אינסופי בכל תחום שתבחרו. ולכן אחד הדברים הקריטיים להצלחה של מיזוג זה קודם כל, ואנחנו התלבטנו גם כן בנושא הזה, אדם שיהיה בחברה הסינית ואולי צוות, אנחנו בסוף בענייני חיסכון הסכמנו על אדם, וזה הייתי אני בסופו של עניין, צריך לשבת שם וללוות את כל התהליכים בכל התחומים, אם זה תהליך פיתוחי, ייצורי, פיננסי, שיווקי, משפטי, שגם עליו מתעוררים חילוקי דעות. ואם הדבר הזה לא קורה, הסיכוי הוא קטן להצלחה של המיזוג. אבל הפרמטר העיקרי הוא הפרמטר של האמון. בניגוד לנושא המשפטי, לנושא הפיתוח, שיש את החשש תמיד בין לשתף פעולה בפיתוח, ומה יקרה אם יגנבו לנו את הטכנולוגיה, ומחר ייתרו אותנו. בניגוד לדברים האלה, שאפשר בצורה יותר מהותית למדוד אותם, לראות אותם, להבין איפה נמצאים, או לדון בהם, לפי סעיף 8, סעיף קטן 4, אנחנו לא עומדים בזה, או הרוכש לא עומד בזה. נושא האמון הוא נושא חמקמק. הוא נושא שקשה למדוד אותו, קשה להבין איפה נמצאים, ובדרך כלל מבינים, אם התקדמנו, חס וחלילה נסוגונו, תקופת זמן אחרי זה, כמה חודשים אחרי זה. אם בכל זאת אני צריך לציין כמה מדרגות בתחושה של הבנה, של נוצר אמון, וכתוצאה מזה גם זה ישפיע על כל הפרמטרים האחרים, וגם אם תהיינה בהן בעיות, יש סיכוי שנעבור אותם, זה הנושא של יצירת קשר אישי. יצירת קשר אישי, אותנו רכשה חברה שהיא בסדר גודל בינוני, 3,000 איש, כך שהנשיא, שהוא גם הבעלים, מעורב בחיי היום-יום ובפעילות השוטפת של החברה. כמה יותר מתייעצים עם הבן אדם שנמצא שם, כלומר איתי, כמה שיותר שומעים לדעתו, ארוחות עם בכירים, ארוחות אינטימיות בארבע עיניים, רק עם הבעלים, ובדרך כלל סימן מובהק לזה שיש אמון מלא וקיבלו אותנו למשפחה, זה אם יש הזמנה אישית לבית של הנשיא או הבעלים עם המשפחה, פוגשים גם את המשפחה שלו, זה איזשהו סימן שעברנו את כל ההרדלים האלה של יצירת האמון, ולדעתי, בניגוד קצת למה שפרופסור ובר אמר שהשאיר את הנושא של אמון לסוף, זהו פרמטר קריטי להצלחה של מיזוג. תודה גידי. אברמי, הייתי רוצה שאנחנו ניגע דווקא בנושאים האלה של הפרמטרים, מה הם הדברים שחשובים, הפרמטרים שחשובים במסע ומתן מול הסינים. עכשיו, אתה היית, הצגת גם את ברייט פוד וגם את פוזון בעסקה שבסופו של דבר לא נוסדה, אבל ורק אני אייצג את המשרד, המשרד הוא באמת אחד מהמשרדים המובילים בשוק ומעורב בחלק ניכר מהעסקאות הגדולות במשק הישראלי. אתם מייצגים גם תאגידים זרים בישראל וגם תאגידים ישראלים מחול. אז באמת, מהניסיון שלך, בכך שליווית את החברות האלה, מה הם הפרמטרים החשובים במסע ומתן? מה הדברים שתוקעים אותו ומה צריך לשים לב? תודה, צהריים טובים. אם נדבר ממש בתמצית על התקלות המרכזיות, אני מאוד מתחבר לשני קודמיי וגם למרצה שדיבר כאן קודם. אני אמנם לא עוסק בשלב של המיזוג שבא אחר כך, אלא רק בשלב שכולם ככה דילגו עליו בכלילות, חותמים על ההסכם והבעיות האמיתיות מתחילות אחר כך, אבל גם בשלב הזה יש הרבה תקלות. אני חושב שהתקלה המרכזית בכל עסקה שהיא חוצת גבולות היא תקלת תקשורת. יש, מהניסיון שלי, גם בעסקאות ישראליות נופלות הרבה פעמים על תקלות תקשורת, ברגע שאנשים מדברים שפה שונה מקל וחומר, וכשאחד מהצדדים הוא ישראלי והשני הוא סיני, אז בן בנו של קל וחומר. זה מתחיל בשפה. מגיע צוות, הוא צוות גדול, כי זה לא פרייבט אקוויטי אמריקאי שמגיע שותף ושני אנליסטים, מגיעים 15-20 אנשים. הצעירים כולם מדברים אנגלית מצוינת, הם למדו בהרווארד ועבדו מחוץ לעולם, אבל ככל שאתה עולה במעלה הדרגות, הם לא מדברים אנגלית, ואז פתאום יש לך דיאלוג שיש לו פער שפה, כולל מתורגמן,
פתח לתקלות. זה ממשיך בזה שאנחנו הרבה פעמים מביאים את הדעות הקדומות שלנו לדיאלוג הזה. שמעתי כאן אמירה, אצל הסינים סיום חתימת החוזה זה תחילת המסע ומתן. יש הרבה מוסכמות כאלה, חלק בעיניי חצי משעשעות. אני זוכר, יעקב יכול לדבר על זה, שכשברייטפוד התקדמה ברכישה של תנובה, היה דיון בכנסת מחשש שכל החלב מילדי ישראל יעלה עכשיו על מטוסים וילך לחוץ לארץ, כי פשוט אף אחד לא היה מסוגל להאמין שהם רוצים לקנות את תנובה ממטרות לגיטימיות. וכשפוסן רצתה לרכוש את הפניקס, אז אחד מהכתבים בערוצי התקשורת הסביר שהסיבה העיקרית שחברה הסינית מתעניינת בחברת ביטוח ישראלית, איך לא, זה א', להעביר את הכסף שלנו לסין, וב', גם לקחת את רשימת הלקוחות, כי קשה להבין אחרת. וכשאתה מלביש את הציפיות האלה, אז כל דבר הופך להיות מין נבואה שמגשימה את עצמה. הירידה לפרטים ששמענו כאן, אנחנו ישראלים אוהבים לקצר פינות ולהבחין בין עיקר וטפל, ואנחנו לא מבינים למה יש דיווחים כאלה ודיו דיליג'נס שהוא יורד לרמת 16 מקומות אחרי הנקודה, ושאנחנו מול ארגון היררכי ואתה לא יכול לקצר פינות אלא הדברים צריכים לזרום באיזשהו תהליך. ולכן אני מאוד מסכים עם מה שנאמר כאן, הקטע הזה של יצירת האמון ו מודעות לבעיות התקשורת הפוטנציאליות הוא קריטי לא רק בשלב של המיזוג וההטמעה, אלא גם בשלב הקל כביכול של חתימת העסקה. תודה. והזכרת את תנובה, ובאמת אנחנו לא יכולים שלא לגעת בנושא הזה. יעקב, אתה היית סמנכ"ל הכספים בזמן המכירה, הגעת לתנובה עוד לפני כן, ועשית את המכירה והשקעת הרבה מאוד זמן בתהליך הזה. אז קודם כל, תספר לנו קצת על העסקה, אבל גם יותר מעניין גם, או במקביל, מה לדעתך הרוויחו הצדדים מהעסקה? אז צהריים טובים לכולם. ראשית, אני חייב להגיד שאני קצת מרגיש בקבוצת תמיכה. זה מרתק ככה, כי אף פעם לא יוצא לך לדבר עם אנשים אחרים, לא יצא לי. אני מודה שגם התלבטתי, כי אני לא כל כך יצא לי לדבר על העסקה הזאת מחוץ לכותלי החברה. אבל ככה, אני אנסה כמה דברים שעשויים להיות מעניינים. אז בעיתונים היה הרי כל בוקר כתוב הרבה דברים על העסקה הזאת. אז מבחינת המבנה הטכני, הייתה אייפאק שהחזיקה 56%, הקיבוצים שהחזיקו 23% ועדיין, ומבטח שמיר שהחזיקו 21%. כמו שאתם יודעים, פרייבט אקוויטי בדרך כלל מנסה 3-4 שנים לממש את ההשקעה, ופה זה כבר התחיל להגיע ל-6-7 שנים. כשראיינו אותי לתנובה, אז המשימה הייתה, תנפיק את החברה הזאת. אז בזמנו דיברו על שווים שבין 8-10 מיליארד שקל, ובהחלט נשמע משימה מעניינת. הדבר הזה מצריך, קודם כל, חברה שהיא, ההגדרה שלה, כמה שתנובה זה קונצרן ענק, ההגדרה שלה המשפטית היא אגודה שיתופית חקלאית, וזה מאוד מאוד משמעותי. אנחנו התחלנו, ישר הסתרנו על העניין של להכין את החברה למודרניזציה של דיווח, דיווח מגזרים, על כל המשמעויות שבדבר, ויותר להכניס אותם לתרבות של תחזיות, אנליזות, כמו שמקובל בחברות, נקרא לזה ציבוריות, שנותנות דין וחשבון החוצה. ואז פתאום בסוף מכל הסיפור הזה יוצא מכירה. למה? אז ככה קצת בשביל הרקע, ולמרות שהיו הרבה פוליטיקאים שדיברו על כל העניין הזה, אבל צריך להבין שבסוף למעשה הסביבה הרגולטורית השתנתה תוך זמן קצר מאוד, גם החלטה להכניס מוצרים נוספים לפיקוח שהשפיע על הכנסות והרווח ברמה משמעותית מאוד, חוק המזון, גם אמירות על מונופול שאסור לו שימכור מוצר ברווח מעל 20%, אני לא רוצה להיכנס לכל זה, אם זה בכלל ישים, אני כבר שומע שהממונה החדשה מדברת על זה, לפעמים שריפת זמן, אבל זה גם נושא מורכב, ואפילו דיברו על לפרק את תנובה, שפה אני חייב להגיד איזושהי אמירה אישית בכל זאת, שלא תמיד יודעים כמה יש השפעה לתעסוקה במקומות שהם לא בדיוק במרכז תל אביב, וכשיש חברה גדולה אז היא יכולה להרשות לעצמה עסקים שאולי הם לא תמיד מספיק רווחיים, באזורים שסובלים יותר מהבטלה. על כל פנים, כל הדבר הזה שינה מהותית את הכיוון,
ואז הקלה היא קצת פחות אטרקטיבית, אז דיברנו במקביל לבחון גם אופציה של מכירה, ועבדנו במקביל על שני הדברים, כי אף אחד לא יודע איך זה ייסגר. להבין מי זאת ברייטפוד, קבוצה ענקית, קרוב ל-20 מיליארד דולר מכירות, פעם אחרונה שאני מעודכן, מתוכה ברייט דיירי, שהיא בחלב, 4 מיליארד דולר, צומחים 20% בשנה, פנטזיה בשביל השוק הישראלי, ונולד כאן חיבור מאוד מעניין. וצריך גם להבין, זה נקודה מאוד חשובה, שהסינים, ואני רואה את זה גם בעסקים שלנו היום בדלת הגליל, הם הבינו שהם הגיעו לתקרת הזכוכית שלהם בנושא יעילות בייצור. זה לא מה שהיה פעם שהם היו בעצם מספר אחד, היום יש כבר ויטנאם, בנגלדש, מדברים על אפריקה, והם הגדירו להם כטרגט להוביל ולפחות להיכנס יותר בעולם של טכנולוגיה וטכנולוגיות מידע, והחיבור הזה נהיה מאוד מאוד טבעי לתנובה. ולכן זה מתחבר לאג'נדה שהיא מאוד רחבה ולאו דווקא ספציפית לעסקה של תנובה. וגם יש עוד דברים שקשורים לפוד סייפטי, שזה גם דבר שהוא מאוד חשוב להם, ויצא ש... אני לא יודע אם ידוע, אבל חלק מהסינים עצמם לא קונים, ודאי מזון תינוקות, לא תמיד הם קונים את המזון שלהם שמיוצר made of China, אלא הם הולכים החוצה, זה נורא חשוב להם, היו כל מיני אירועים, ופה הם ראו חיבור יפה גם לטכנולוגיות מוצרים, וגם לנושא של בכלל, כמו שאמרנו, ההבנה יותר במגוון מוצרים בתעשיית המזון. ואם אני אסכם את זה, כי באמת אפשר לדבר על זה שעות, אבל יש פה win-win של שלושה דברים עיקריים. אחד, תחשבו על זה שתנובה יכולה עם כל הקפסיטי שלה לשווק גם לחול את העודפים. זה דבר דרמטי, יכול להשפיע ובלי שום קורטוב של ציניות, על תעסוקה, על מיסים, אני לא יודעת כמה יודעים שברגע שיש עודפים, אז מצמצמים לחקלאים את תפוקות החלב, כי תנובה חייבת לקנות לפי החוק את הכל, וכאן יכול להיווצר אפילו הוזלה בסופו של דבר של העלויות, זה win-win אמיתי, שם הם שולטים על כל השרשרת, החל משלב הרפתות ועד לשלב השיווק, שתגידו את זה פה לממונה, נראה לי שהוא הזדעזע, אבל תחשבו שברגע שפותחים את זה, אז זה על המדף, זה לא צריך פה עוד מאמצים. עוד קוריוז קטן להבין, החיבור האסטרטגי שלהם עם הקיבוצים, אפרופו הנושא של הרפתות, הרי הם מקימים את זה בעצמם, ואנחנו יודעים שבארץ תפוקת החלב לפרה יכולה להגיע למעל 11,000, שם הם התחילו 5,000, 7,000, תחשבו איזה עוצמה, אז למרות שתנובה זה לא במישרין עוסקת בזה, אבל הקשר עם הקיבוצים הוא ריתק אותם, והיום זה שני שותפים אסטרטגיים למעשה. דיברנו על השטאפ בנושאים של טכנולוגיה, מגוון מוצרים, יש גם מפעלים של חלבונים, שזה עוד דבר מרתק בפני עצמו, איכות של תהליכים ונושא של רכש, שזה יתרון גם גדול מאוד לתנובה, ועוד דבר מעניין, אין ספק שבהתחלה אנשים חוששים מהסינים, סוג של סינופוביה קלה, והם גם מאמינים שדרך ישראל הם יכולים להיכנס יותר לארצות נוספות, כי הנושא של רכישת חברות מזון זה דבר שהוא באסטרטגיה שלהם, הם רכשו בעשרות מיליארדים בכל העולם, והם חושבים שדרך פלטפורמה של תנובה הם יכולים לעשות את זה יותר טוב. אז כדי לסכם את הנקודה, מדובר פה במשקיע אסטרטגי שהערך שהוא רואה ברכישה הוא הרבה יותר גבוה מאשר במצב של הנפקה, שבסוף החברה נשארת למעשה אותו דבר, רק עם זה שהציבור יותר שותף בה, אבל אין פה בעצם ביזנס והזדמנויות חדשות. זה ככה למצות את הנקודה של הווין-ווין. תודה, אנחנו עוד לא מצינו את זה, אנחנו נחזור אליך לשמוע יותר על מאחורי הקלעים. הייתי רוצה רגע, כי יש פה הרבה מאוד ניסיון מעשי של אנשים שכבר עכשיו פועלים עם סינים, או כבר עשו, כבר אחרי, אבל עדיין נמצאים מתוך התהליך הזה, והייתי רוצה קצת להגיע לנושא של המלצות, או הטיפים של הגיבווי שאתם יכולים גם כן להביא לאנשים שאולי נמצאים באותו שלב או לקראת זה. ואברהם, הייתי רוצה להתחיל איתך בעניין של איזה עצות יש לך לתת לחברה ישראלית שהיא לקראת רכישה או לקראת עסקה עם חברה סינית? טוב, קודם כל אני מצטרף לשני חבריי פה עם הדגש של הקשר האישי ולבנות הערוץ האישי.
מצאתי שמאוד עוזר שבוחרים גם יועצים טובים בסין. זאת אומרת, אני יכול להגיד שבמרבית העסקאות נוצר מין ערוץ שהוא עוזר לתווך ולפתור בעיות מאחורי הקלעים, הערוץ של הבנקאים להשקעות, הערוץ של עורכי הדין. חשוב שיהיו האנשים הנכונים שמדברים את השפה הזאת, זאת אומרת עורכי דין טובים ישראלים ועורכי דין טובים סינים, שיכולים לפתוח איזשהו ערוץ בלתי פורמלי וליישר הדורים. מודעות לרגולציה, אנחנו רגילים מאוד לעשות עסקים עם העולם המערבי, שבאופן כללי הוא לא מאוד מפוקח, אלא אם כן אתה נכנס לתעשייה שהיא heavily regulated, אבל בסין זה מתחיל מדברים קטנים כמו שרובנו, אני מניח, רוב הקהל שכח שבישראל היה פיקוח על מטבע חוץ ולא יכולת להוציא כסף בצורה חופשית. ושאתה עושה עסקה עם חברה סינית, היא צריכה לקבל 2, 3, 4 אישורים בשביל להוציא את הכסף מחוץ לסין ולשלם אותו. זה גם משתנה בתקופות מסוימות, כי זה חלק מהבקרה של השלטון על עסקאות ועל חברות שיש להם איזושהי זיקה ממשלתית או מפלגתית. נושא של אכיפת חיובים הוא נושא שתמיד עולה. ה-common practice בארצות הברית, ואני חושב שגם בישראל, הוא שלפני התקשרות עם חברה סינית מנסים לפחות להגיע למצב שיש איזשהו פיקדון כספי במדינה ניטרלית שניתן לחילוט כפיצוי מוסכם כדי להימלט מהצורך של להגיע להידיינות בבתי משפט בסין. סעיפי בוררויות, זה דבר שמתווכחים עליו הרבה, לנסות להגדיר מקום ניטרלי לבוררות, למרות שאני שומע מקולגות שישנה טענה שהיום דווקא בתי משפט הסינים הופכים להיות קצת פרוזרים מתוך איזושהי מטרה של לעודד משקיעים. מודעות לרמת המעורבות הממשלתית, ממש בקליפת אגוז, בסין יש חברות שהן מאוד מזכירות את המצב של נניח לפני 20 שנה בזק, שהתחילה כחטיבה במשרד התקשורת והפכה להיות חברה ממשלתית אבל עם DNA ממשלתי, ולאט לאט עברה את מה שעברה להיות היום. יש בסין חברות שהן עדיין נמצאות בשלב הזה או על הספקטרום, יש חברות אחרות בעיקר בכלכלה החדשה שהתרבות שלהם היא הרבה יותר מערבית ודינמית, וזה נורא חשוב להבין עם מי אתה עושה עסקים ומה התמריצים שלו. ולפעמים אתה עושה עסק עם חברה שהמנכ״ל במינוי הבא שלו יהיה בכלל ראש עיריית כך וכך, כי החברה הזאת היא חברה שהיא בזיקה חזקה אל השלטונות. ואני אסיים מה שפתחתי, הקשר האישי, הסבלנות, המודעות לפערי התרבות. כן, טוב, אין ספק שהקשר האישי פה הוא באמת איזשהו מחנה משותף שכולם מדברים עליו בהקשר הסיני. אנחנו אולי גם נדבר על ההבדלים, אם יישאר לנו קצת זמן, על ההבדלים בין עסקאות כאלה לבין עבודה עם סינים לבין עבודה עם חברות אחרות. גידי, הייתי רוצה לשאול אותך, אתם הייתם העסקת אקוויזישן הראשונה בהייטק הישראלי דרך חברה סינית, זה היה ב-2009. סוף 2009. אז קודם כל, תספר לנו קצת מה לדעתך הם המניעים, ואתה דיברת איתי על זה ככה לפני כן, מה הם המניעים של חברות סיניות לבצע רכישות בישראל, חברות טכנולוגיה, ואיזה דברים הם מקבלים, ואיזה דברים אנחנו יכולים בעצם לדעת, כדי שיכול לעזור לנו בעצם להבין יותר איך אפשר לעשות את זה בצורה טובה. היחסים, אפשר לכנות את זה ככה, עם איפאנג הסינית שרכשה אותן בסופו של דבר, התחילו 4-5 שנים לפני הרכישה, הם היו לקוח שלנו. לקוח שהפיץ את המוצרים, ואחר כך התחיל גם לייצר אותם, והמשיך להפיץ אותם בערוצי השיווק שלו. כאשר ב-2009 התחלנו לדבר איתם על אפשרות של רכישה, היו כל מיני מניעים ומוטיבציות שלהם שהיו ברורים לנו, אבל היו גם כל מיני מניעים ומוטיבציות שלהם שהתבררו לנו רק אחר כך, ואני חושב שבדרך כלל הם גם לא ידועים לחברות הזרות שמנהלות מסע ומתן עם החברות הסיניות. נתחיל מהמניעים הברורים. לפני 8-10 שנים החברות הסיניות הרגישו שהן מגיעות באמת לאיזושהי תקרת זכוכית מבחינת הגדילה שלהם, והם התחילו לעבור ממוצרים של מי-טו, אפל מוציאה את האייפוד, אנחנו ואחרים מוצאים את ה-MP3, אנחנו גם נייצר MP3, אחרי זה MP4, GPS'ים וכל המוצרים האלה או טאבלטים,
והם עברו ל-invented here. הם רצו להתחיל להביא טכנולוגיות ולהיות בחזית הטכנולוגיה. זה תהליך שהתחיל לפני 18 שנים, עכשיו הוא נמצא בעיצומו, בגלל זה הם כל המשלחות הסיניות מגיעות לכאן. אוקיי, נצמצם בזמן. הנקודה השנייה היא ברמה אסטרטגית יותר, שכאן הם עוקבים אחרי מה שקורה בשוק האמריקאי, הם גילו גם, ומנכ״ל פרוטרום שהיה כאן באחד הפאנלים הקודמים דיבר על זה, גדילה יכולה להיות גם על ידי רכישות ומיזוגים, לאו דווקא על ידי הגדלת המחירות בטכנולוגיה הקיימת, והם התחילו ללכת גם לכיוון של רכישות ומיזוגים. הנושא השלישי שאני חושב שהוא ברור זה הגדלת הגרוס מרג'ין. ברגע שעובדים על מוצרים שכולם מייצרים אותם, הגרוס מרג'ין הוא זניח בתחרות הנוראית שיש בשוק העולמי, המחירים נחתכים והתרומה לשורה התחתונה של מוצרים שהם מיטו היא זניחה. במוצר שהטכנולוגיה שלו היא מיוחדת, למשל כמו שהיה במקרה שלנו, התרומה לשורה התחתונה היא מאוד גבוהה. למשל, איפה יכולה להיות השפעה אם חברה כמו איפאנג מתכננת לצאת לבורסה בשנגחאי והמכפילים היו כשהם רכשו אותנו באופן מדהים X40 או X50, היום ירד ל-X25, X30, כל תרומה של מיליון דולר לשורה התחתונה היא תוספת של 50 מיליון לשווי החברה בהנפקה. תרומה של 10 מיליון זה 0.5 מיליארד. כלומר, מבחינתם יש פה מניע שהוא מהותי. אבל נעבור למניעים שהם פחות שקופים וברורים. נושא פטנטים. היה מקובל ונהוג לחשוב שבסין פטנטים זה דבר שמתעלמים ממנו. אותו תהליך שהתחיל לקרות לפני 18 שנים חל גם בנושא הפטנטים. הממשלה הסינית בצורה חזקה דוחפת את נושא הפטנטים, ההכרה בפטנטים, כיבוד פטנטים ותומכת בזה. למשל, חברה סינית שמגישה בקשה לפטנט בארצות הברית והוא מתקבל, מקבלת מענק של 100,000 RMB, 16,000 דולר. הדבר הוא משמעותי מבחינתם. אם יש תביעה של חברה סינית כנגד חברה אחרת, זרה או סינית, יש תמיכה בגין הפרת פטנטים, יש תמיכה של החברה הסינית בנושא הזה. חברה שרוצה לצאת ל-IPO ויש לה פורטפוליו, כמו במקרה של איפאנג עכשיו, של 80 פטנטים, מתוכם קרוב ל-20 של יוניק, יש לזה משמעות מבחינת ה-value לחברה. נושא אחר שהוא בתמיכה ממשלתית והוא בוודאי נודע לנו בשלב הרבה יותר מאוחר, היה רילוקיישן שלי עם המשפחה לסין, הם בשנה הראשונה טרחו להוציא לי תעודת מומחה. כשקיבלו את התעודת מומחה הזה, אני ראיתי את הכישורים שהצמידו לי, אני ממש לא ידעתי שאני כל כך מוכשר וידען. מסתבר שיש שם תוכנית שמלווה תוכניות רכישה, שאם מגיעים מומחים, הם רוצים להביא ככה ידע לסין, הם מקבלים תמיכה שמסתכמת בארבע שנים ששהייתי שם בהרבה מיליוני דולרים. מבחינת חברה סינית זה מהותי. אם אושרה תוכנית כזאת, יש להם תוכנית שהיא או ברמת מדינה או ברמת פרובינציה, שהיא מקבילה קצת לתוכנית מדען אצלנו, ואז תוכניות פיתוח שהן נוגעות לטכנולוגיה של אותה חברה שהם רכשו, מקבלות מימון ממשלתי שהוא גם כן מאוד מאוד מהותי. אני מניח שחברת איפאנג, בעקבות עסקת הרכישה ומה שהם השקיעו בזה לאורך השנים, קיבלו מימון ממשלתי שהוא נע לפחות בין 10 ל-15 מיליון דולר, שזה משהו מאוד מאוד משמעותי לחברה סינית בסדר גודל בינוני. תודה גידי, אני צריך לעצור אותך פה, אני רואה שהם מגבילים אותנו בזמן על אף שאנחנו די עומדים בזמנים, אבל לא הייתי רוצה לסיים את זה מבלי באמת לשמוע את ההתייחסות גם שלך יעקב וגם שלך נמרוד, אז אני אפנה שאלה לשניכם, אנחנו כמו בעולם עסקים אנחנו נאלתר, והייתי רוצה גם לדעת ממכם מה העצות מעשיות שיש לכם, מהניסיון שלכם בעסקאות, יעקב דבר קצת על המהלך של ה-due diligence, ונמרוד, יש איזה שהם 4 טיפים שדיברנו עליהם שככה מאוד רוצה להגיד אותם, אז אני אשמח אם... אוקיי, אז באופן כללי לתת טיפים זה לא פשוט, כי כשמגיעים אליי ומבקשים לקבל עצות, אז אני משתדל תמיד לתת עצות ספציפית לסיטואציה שמולה אני עומד. אבל אם אני מנסה ככה
למצוא ארבעה דברים של עשה ואל תעשה או עצות, אז קודם כל, לפני בכלל שמגיעים לשלב של אברמי, שזה עוד לפני השלב של החתימה, כשחברה ישראלית שוקלת להיכנס לשוק הסיני, צריך לבדוק טוב טוב טוב, לא רק את הצורך, האם יש צורך במוצר, בשירות, בפעילות בסין, כי זה נראה לפעמים מאוד טבעי שיש צורך, חשוב מאוד לבדוק את כל הניואנסים. ואני אדבר על הצד הרגולטורי הפרקטי, פחות המשפטי, ואני אתן שתי דוגמאות מהתחום שלנו. במדינת ישראל, ייעוץ רפואי בטלפון זה בייסיק, בעיקר כשאנחנו מסתכלים קדימה. ביקורי בית של רופא זה עוד דבר שהוא בייסיק. אין כמעט אדם מבוגר בישראל שלא הזמין כמה וכמה ביקורי בית של רופא. ובסין, לרופא אסור אפילו לתת ייעוץ רפואי בטלפון, מבחינה רגולטורית. עכשיו, אם העסק שלנו היה מושתת על הדבר הזה, אין התכנות, כי עד שמעבירים תהליכים ושינויים רגולטוריים בסין, זה עניין של כמה שנים, ואם החברה היא בלי מספיק מימון, פשוט נגמר החלום. אותו דבר בדיוק, יש הרבה מאוד חברות שניסו להיכנס לתחום של דיור מוגן בסין, ואין אפילו הצלחה אחת. גם שם זה היה בגלל העיתוי שבו זה נכנס, למרות שברור שיש צורך. הדבר השני, זה בעצם חייבים לבחור את השותף המתאים. וכשאני אומר מתאים, אז אני מתכוון לשחקן או משקיע אסטרטגי שנמצא בתוך הפעילות שבה מתעסקים, כמו ברייט פוד עם תנובה, כמו סנבאור ונטלי. דרך השותף האסטרטגי משיגים שני יתרונות. הראשון, אתה בעצם מבטיח שהשותף שלך קם בבוקר ומבין בדיוק את מה שאתה מבין, והולכים כתף לכתף לתוך ההרפתקה הזאת. הדבר השני, זה מבטיח קשר ארוך טווח, וזה מתחבר לעניין הזה של האמון. הסינים מאוד מאמינים בקשר ארוך טווח, בתוכניות ארוכות טווח, ושותף אסטרטגי נותן את זה. שתי הצעות הבאות, הן מתייחסות יותר לשלבים הראשונים אחרי שנכנסים לתוך הפעילות. בנטלי סין, מרבית הצוות הוא צוות מקומי סיני, אבל הצוותים הישראלים תומכים בפעילות כל הזמן, והשילוב הזה של צוות סיני וצוות ישראלי הוא אחד מהסיבות שלדעתנו זה מצליח. אנחנו, יש לנו את הידע, יש לנו את הניסיון, אבל אין לנו מושג איך באמת מוכרים בסין. וכל צד המחירה, תנאי התשלום, אמצעי התשלום, ערוצי המחירה, שיטות המחירה, כל הדברים האלה שונים לגמרי ממה שאנחנו מכירים, ואת כל הדברים האלה מובילים החבר'ה הסינים. ונקודה אחרונה, אנחנו, הישראלים, נוהגים כשאנחנו מציגים להראות רק את הדברים הטובים. והסינים עוד מעריכים כנות, והם לא טיפשים, הם מבינים שבכל עסק יש גם דברים לא טובים. ואנחנו מצאנו שכשמציגים את כל התמונה, גם את הדברים הפחות טובים ולא רק את הדברים הטובים, מקבלים מהצד השני פידבק הרבה יותר טוב מאשר הם מציגים רק את הדברים הטובים. הסינים לא אוהבים אי ודאות. הם ישלמו טיפה יותר ושתיקח מהם את אי הוודאות. ואני חושב שזאת נקודה שאנחנו ממש נתקלים בה כל יום. כשיש דברים לא טובים בחברה, הסינים מתעדכנים מיידית. אנחנו לא מחכים מחדשות לא טובות, משתפים, מספרים, והם תומכים בנו חזק מאוד קדימה. אני מסכים עם מה שאתה אומר על קבוצת תמיכה. הניסיון שלנו, הסיני, הוא פשוט חוויה חיובית, טובה. ראיתי פה בקהל כל מיני גורמים שעזרו לנטלי לאורך הדרך, אז הם יכולים להעיד כמה שהקשר עם סנפאור הוא טוב, וזה כבר, ב-2014 נסגרה עסקה בתחילת 2014, אבל אנחנו כבר 3.5-4 שנים איתם בקשר, אני רק מקווה שימשיך ככה. כמה זמן כדי שלא יתרכזו פה? מינוס 5 דקות. עשינו פה מסע ומתן בזמן ה... כן, אנחנו בהחלט משתדלים לעמוד. אוקיי, אז אני ארצה ככה בדקות שנותרו לספר על ה-due diligence, ובדיוק כמו שנמרוד אמר, תראו, זה מסע. זה מסע מרתק. זה פער גדול של תרבויות, אבל אם אתה מוכן להיכנס לזה בראש פתוח, ולא לבוא עם מה שאתה חושב ולחנך ואנחנו חכמים או משהו כזה, אז זה אחרת לגמרי. חשוב גם להגיד, אני מניח שאולי אתם שמעתם על זה, אבל לי חוויתי את זה וזה עוצמתי, הסינים מאוד מאוד מעריכים את העם היהודי, יש להם הרבה ספרים על ההצלחה שלנו בלי קורטוב של אנטישמיות. זה כל ההבדל. והערכה העמוקה הזאת
אם מנצלים את זה להערכה הדדית עמוקה, גם יש להם היסטוריה, יכולים פה להיכנס באמת לחוויה מרתקת ומהנה, אבל, כמו שאמרו קודמיי, המון המון סבלנות. הקצבים הם אחרים, אני יכול להגיד למשל, ואני באמת ככה מזקק, יש המון דברים שאפשר לדבר עליהם, אבל אני רגיל, באים, משתדלים לזקק הכל להנהלה, אתה משתדל במקום ב-20 שקפים לחשוב אולי עוד 4 שעות ולהביא שקף אחד שמספר את כל הסיפור, והם אוהבים דוחות ועוד דוחות ועוד דוחות, כדי לסבר את האוזן בכניסה, אנחנו נדרשנו בתהליך ה-due diligence עם KPMG. יעקב, רק במשפט אחרון. משפט אחרון. טוב, ההפסד כולו שלכם. כ-100 100 דוחות. חבר'ה, בדיוק, פה זה סין, מה העניין? ישיבה נקבעת שעה, והיא יכולה להארך גם 4 שעות, אז... אל תתרגשו. אוקיי, אז שוב, אני פה בשבילכם, ולא להפך, אז הנקודה של הדוחות, כמו שאמרו קודמיי, 100 דוחות, רק בשביל התהליך עד הקלוזינג. אוקיי, אז בונים את 100 דוחות. אחרי שעברנו, אז הרואה חשבון שלהם זה כבר דלויט, יש להם 150 דוחות אחרים. גם את זה עשינו. השתדלנו להביא לדירקטוריון את הסיפור, בכל זאת, יש PRC GAP, שזה דיווח לפי הסינים, יש את ה-IFRS, להראות להם מה בעצם ההבדל, הפילוסופיה שמאחורי זה, ויש הרבה דברים מעניינים אם מוכנים ככה לעשות את הצעד קדימה, והאיזונים האלה, לא לנסות לחנך. הייתי מביא את מה שאני מאמין מבחינת הזיקוק, אבל קודם כל את מה שהם רצו. אתה בונה אמון, אתה נכנס לראש, ואז הם הרבה יותר קשובים, אפילו ביקשו לבוא והזמינו כבר 3 פעמים שתבוא ותרצה ושתסביר, אבל קודם כל מאוד מאוד חשוב לקבל ולהכיל, גם אם אנחנו קצת אוהבים דברים אחרת. עוד משפט אחד, אחרי המיזוג, הם גם כן מאוד חשוב להם צוותי עבודה פיננסי, עם הרבה כבוד לעולם הפיננסי, צוותים של סינרגיות, איך אנחנו מייצרים את ההתפתחות ואת הקפיצה ואת המימוש של העסקה, זה חשוב. ועוד דבר שהייתי אומר ואמרו אותו קודמיי, זה למרות שעובדים קשה וזו עבודה מתישה ובא לך לפעמים ככה להגיע הביתה בשקט, אז לא, אני לא יודע אם ההמלצה היא טובה לכולם, אבל זה שווה את זה ללכת ולקחת את הארוחות ערב ואת הלא פורמלי. המון דברים מתרחשים שם שאתה לא רואה אותם מהלך היום בדיונים היותר מתישים, וזה נפתח ואתה רואה את הדברים שקשורים להידן אג'נדה או לאג'נדה נפרדת. ובסיפור האחרון, כשהוזמנתי פעם אחת לביקור, אז הייתה אג'נדה מסודרת ל3 ימים, צוותים פיננסיים, משפטיים, ממש מסודר כמו שצריך, כי דרשתי את זה, רציתי לדעת גם את מי להביא, וכמו שאמרו קודם, צריך להתכונן, לא על הדרך. ו5 דקות אחרי שהתחילה הישיבה, קורא לי הצ'רמן, לשעתיים פגישה באחד על עוד 4, כי יש הרבה מתורגמנים, הרבה אג'נדות, ואחרי זה ארוחה איתו. בקיצור, רצה דברים אחרים שקשורים לאסטרטגיה. צריך להבין את הדבר הזה, לכבד את הדבר הזה, וזה יכול מאוד לעזור להצליח. תודה לכם. תודה יעקב, ותודה לכולם. חשבתי שאנחנו לא נספיק ב-40 דקות, הספקנו בפחות, מעט מאוד, אבל אני באמת רוצה להודות לכם שלקחתם מזמנכם העמוס לבוא לפה ולספר על ניסיונכם. אני מקווה מאוד שזה תרם לכם ושיהיה בתיאבון. תודה רבה.